נדבר באמת, נפתח את הלב, את מגירות החדרים, נגלה שכולנו כל כך דומים, אבל מרוב חושך אנחנו לא רואים, לא את עצמנו ולא את האחרים. מוכנה לשחרר, מסכימה לוותר. היא החליטה להגשים חלום ישן, והיא הלכה ללמוד משהו בתחום העיצוב. ועצם הרעיון העלה בפחד מאוד מאוד גדול, מה יגידו החברים? שהיא השתגעה, זה תחביב, זה לא מקצוע, יגידו שהיא איבדה את זה, תרחקו ממנה. בואי תגלי מי את שכחת בדרך, היא תזכיר לך איך לחזור שוב אל עצמך. הילדה הזאת, למרות שהיא הייתה ילדה חכמה ומוכשרת ואהובה, היא הרגישה שהיא לא מספיק. שהיא צריכה להצטמצם ולא לתפוס מקום, שהיא צריכה לקבל רשות מהעולם כדי לעשות דברים. לכי לך אל ארצך אשר תרצי לך, הסכימי להשמיע את קולך. השאלה אם אנחנו חיים את החיים שלנו או חיים שנוחים למישהו אחר. הכל מתכווצת בפינה, אשמה תמיד עליי, זה לא אתה, זו רק אני, לא התכוונתי בחיי. בושה כי השירה שלי היא לא הכי מושלמת, אם תפסתי קצת מקום אני תכף נעלמת. אני מגשרת, מפשרת, כי חוששת להכעיס, סליחה אם התעצבנת, לא רציתי להתריס. שהבושה תלך לעזאזל, אני מפסיקה להתנצל.